אקשן. ערב טוב לכולם, היום אנחנו נעבוד על הצירוף מתוך 72 שמות הבורא. אני חוזרת, הספר 72 שמות הבורא, והידע על זה קיבלנו מתוך ספר הזוהר. מי שרוצה עוד פרטים, איך להשיג את הספר, או מאיפה בזוהר זה כתוב, יכול לפנות אלינו בפרטי. תודה. אוקיי, הצירוף שאנחנו נקרא היום זה יהיה א', נ', י', לראות בחיים את התמונה הגדולה. ומה זה אומר? הרי אנחנו בחיי היומיום שלנו, גם אם יש לנו מטרות גדולות, וגם אם יש לנו משימות גדולות, וגם אם אנחנו במעמד או במקום שמשפיע על אנשים, בכל מקרה אנחנו חיים את החיים היומיומיים, את הדברים הקטנים שבונים את זה. את כל הקורי עכביש מסביב. ולפעמים זה חודר לתוך המטרות שלנו, לתוך החיים שלנו, לתוך עץ החיים שלנו, לתוך האופטימיות שלנו, לתוך השמחה שלנו, לתוך כל המודעות שלנו, ומתחיל להפוך את זה לפרודות, פרודות, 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 שאני בכלל שוכח. בשביל מה באתי, למה באתי, מה אני צריך לעשות היום, או החודש, או החיים האלה, או השנה הזאת, מה תכננתי לעצמי, כי אני אעסוק בדברים הקטנים, שמצד אחד הם בונים את הדברים הגדולים, אבל מצד שני אתה יכול לשקוע בהם. אז היא אמרה לי, והוא אמר לי, והוא עשה לי, והיא עשתה לי, ואני צריך לעשות את זה, ואני שקוע בדרך, ולא במטרה. למקרים כאלה יש לנו את הצירוף הזה לעזור לנו, ואני אתן עוד דוגמה קטנה. לפעמים אנחנו עסוקים, אנחנו רוצים לפתוח את האור בחדר, ואנחנו עסוקים בהאם לעלות על כיסא או על שולחן. האם לפתוח את האור בצד ימין או שמאל. האם בדרך הכתף הזאת או הזאת. או האם לשים כיסא עבה או גבוה או נמוך, או שאחד שאני יכול להתחלק בשביל לעלות. ועסוק רק בשאלות האלה כל היום, כשהמטרה הייתה רק להדליק את האור, בסך הכל. ונתקעתי שם, לא העץ הזה, כן העץ הזה, רבתי על הדרך שבה אני אעלה לטפס על הסולם, זה אומר לא נכון, זה כן נכון, ובזה פספסתי את המטרה. אנחנו לא רוצים לפספס הרבה מטרות, כן? בחיים שלנו ובעקרונות שלנו וברצונות שאנחנו רוצים להגיע ולהשיג בחיים. לכן צריך להפריד את הקטנוניות, את הקטן, לא במובן החיובי, אגו, תחרות, עמידה על קטנות, התעקשות, לראות את השני תמיד לא צודק ואני צודק, לתכנן דברים שהם מצריכים חוסר מידע שלי ולסמוך רק על עצמי, וכל מיני דברים כאלה שאנחנו נופלים בהם בקטנות של החיים. בשגרה, בחיי היומיום, ושם נכנס האגו והרצון לעצמו והקנאה והשנאה והתחרות והמעמד והכבוד וכל זה. בשביל לא ליפול לזה, אנחנו צריכים להיות מחוברים תמיד גם לתמונה הגדולה, שאני קמתי בבוקר בשבילה. ולתמונה הגדולה הזאת, ההיבט וההבנה הזאת בתמונה הגדולה, ולפעמים הרבה סבלנות צריך בשביל תמונה גדולה, והתמדה, קוראים לצירוף הזה שיכול לעזור לנו, הוא א', נ', י'. שוב, אין לזה היגיון מבחינת מה אנחנו מבינים, אני או כזה דבר, אנחנו מחברים את שלוש האותיות מבחינת האנרגיה של הדבר, והאנרגיה של א', נ', י' היא לראות בכל מצב גם את התמונה הגדולה. אולי אני לא קלטתי מה הוא התכוון או מה התכוונה. אולי לא ראיתי את הטוב שבו, אולי לא ראיתי את הרעיון הטוב שלו. אולי נכנס לי הכבוד, האגו, התחרות, כל זה, בתוך כל השיחה, בתוך כל העניין הזה שקמתי אליו בבוקר. איך להחזיר אותי למקום הנכון? אופס, איך לפוצץ את הבלון הזה של הקטנות? שלושת האותיות, הצירוף הזה, מתוך 72 שמות הבורא, א', נ', י'.
אנחנו נתחיל במדיטציה. אני מבקשת מכולם, לפתוח ידיים, רגליים, לא לשלב, לא לערבב, לתת לאור לזרום. עצום עיניים. ומ-0 עד 10, ללכת למקום האהוב עלינו, מקום שבו אנו יכולים לראות את האופק. את האופק, את הצד השני של הים. את האינסוף. האופק נותן לנו הרגשה של אינסוף. שום דבר לא נגמר, הכל נצחי, כמו הנשמה. אז בואו נשב על מעקה, נלך לשם, שבו אנחנו רואים את האופק. שפת הים, או בכל מקום שאתה יכול לראות את האופק. את או אתה יכולים לראות את האופק. אז בואו נספור מ-0 עד 10, ניכנס לאנרגיה הזו. 0, 1, 2, 3, 3, 3, לעצום עיניים, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 10. יושב על הגדר ורואה את האופק. מרחוק, מרחוק. יש לנו מטרה. להגיע לאופק הזה, להגיע למטרות שלנו, להגיע למשימות שלנו. בואו ניקח משימה אחת, ביחד עם האותיות א', נ', י', ונחתור אליה, בלי להיכנס לקטנות. אוקיי? איך נעשה את זה? בשני שלבים. בשלב הראשון, נעצום עיניים, נראה מסך לבן עם מסגרת טורקיז. מה המשימה שלי, האמיתית היום בחיים? אני מתכוונת משימה חיובית, בונה, שתהיה טובה לי ולאחרים, לא רק לי. אם זה תלוי רק בי, באגו שלי, במקום שלי, אין סיכוי. אם אני מכניס בזה עזרה לזולת, לראות את התמונה בגדול, עזרה לעולם כולו, אם אני מוציא משם כבוד, גאווה, רצון לעצמי, קנאה, שנאה, אין סיבה שאם אני אעשה את זה נכון, שכל דבר שאני עושה, אחר כך אני מתכוון לחלק גם לאחרים, שזה לא יקרה. אז בואו נשב, נראה במסך הלבן עם המסגרת הטורקיז, את המשימה, את המטרה העיקרית שאני רוצה להגיע אליה, בגדול, א', נ', י', בגדול, יכול להיות גם 2 משימות, אבל משהו באמת מרכזי, לא הסובב אותו. אחרי זה, אנחנו נרד למטה מהגדר, ונתחיל במשימה. ניקח סירה עם 2 משוטים, ונתחיל להיכנס לתוך הסירה לאט לאט, מ-0 עד 3, 0, 1, 2, 3. אנחנו פותחים אותה מהחבל, משיתים אותה בים השקט, הנינוח, הטורקיז, המקסים, שמש סביבנו. ואני עולה על הסירה, מחזיק את 2 המשוטים, ובדרך למשימה שלי, שראיתי מהאופק. כל אחד יישב עם עצמו לחשוב מה משימת חייו, מה התיקון שלו, איך שאנחנו קוראים את זה בקבלה. לאן אנחנו שואפים להגיע, מה הנשמה שלי רוצה, בגדול. ומתחיל לשוט, לכיוון המטרה שנמצאת באופק, בצד השני, בחוף השני. הוא מתחיל לשוט עם הסירה, לשוט. זה לא קל, יש דרך ארוכה. אבל אני שט בשמחה. אני לא נופל לקטעים הקטנים שחסרים לי כרגע. אני לא מאבד את הוודאות ואת הביטחון שלי. אני לא מאבד את האהבה לכל יקיריי ולא יקיריי. בעצם המצאותי פה. חי, נושם ושמח, וממשיך לשוט. לפתע, שערה. הכל נהיה שחור,
עננים עבים. אני ממשיך לשוט, אבל המשוטים שלי כבר נשברו, עפו ברוח, חלקם. מה עושים? לא מאבדים את הוודאות, ממשיכים לשוט. לכל דבר יש פג תוקף. הסערה הזאת תסתיים, אני חושב. ואני ממשיך עם הידיים. אני לא נופל על קטעים הקטנים, פחד, קנאה, שנאה, תחרות. אני בוודאות עם האור. ואכן, הכל מתחלף. הסערה שכחה, ואני ממשיך לעבר המטרה שלי. נכון, בלי משוטים, אבל יש את הידיים, את האומץ, את הכוח, ואני ממשיך. חותר לעבר המטרה. אנחנו יכולים לעצום עיניים, להמשיך לעצום עיניים ולכוון על סיום המטרה, סיום השחייה על הצד הטוב ביותר. כל אחד ידמיין איך שהוא מגיע למטרה שלו בסופו של דבר. מחכים לו על החוף, מושיטים לו ידיים, ובשמחה הכל מסתיים ב-happy end, בסוף טוב. כל הדרך אני לא שוכח לראות את האותיות א' נ' י'. אני לא שוכח את המטרה שראיתי במסך הלבן. מסתדרת. כל הדרך זה היה איתי. וכל פעם שקוראים לי כל מיני דברים קטנוניים בדרך למטרות שלי, אם זו מטרה קטנה של אותו יום או גדולה, אני זוכר את התמונה באופק. אני זוכר את האותיות א', נ', י', מכוון אותם, את האור יוצא מהם סביבי, מחזיק אותם כמו משוטים חזקים, על כל מצב של סערה, כלומר שאני נופל לקטנוניות. ימים קטנים, התנהגויות קטנות שלי ושל אחרים אליי, ומאמין במטרה הגדולה שתושג. בכל מקרה, גם אם המשוטים נשברים. אז לעצום עיניים, לראות במסך הלבן עם המסגרת הלבנה בועקת, את האופק. שוב לראות את עצמי עולה על החוף, לקבל ידיים מושטות ואוהבות, ומצליח בחיים בזכות הראייה הגדולה שאני צמוד אליה, שדורשת בוודאות, נתינה, חלוקה, לב נקי, ולהצמד תמיד לגדלות, לאלף נ' י' שבחיים שלי. וזה ייתן לי את הכוח להתמיד ולעבור גם את המקומות שבהם יש סערות. תודה רבה לכולם, כל טוב.